שלום, היום אנחנו נראה איך משתפים מסך בזום. אוקיי, אז אני עכשיו סתם מתחיל פגישה ריקה, בשביל שנראה איך עושים את זה, ואז נראה בעצם מה צריך לעשות. אוקיי, עכשיו אני רוצה, בשביל לשתף מסך, אני צריך שהקובץ כבר יהיה פתוח. לצורך העניין יש לי פה מצגת של סליחות על שולחן העבודה, אני כבר פותח אותה שתהיה פתוחה, ואז אני חוזר לזום. נגדיל את זה על כל המסך. בשביל לשתף אני לוחץ כאן למטה על share screen. דרך אגב אני יכול גם לבחור מי יכול לשתף את המסך. בכל אופן אני לוחץ על זה ונפתח לי החלון הזה עם כל מיני אפשרויות. בעצם כל החלונות שפתוחים לי במחשב כרגע נפתחים לי. יש כאן גם אפשרות מתקדמת. משהו מהמסך, אם רוצה לשתף את המסך שלי. כל מה שאני מראה. מוזיקה. חומר ממצלמה נוספת או קבצים כלשהם, לא משנה. בכל מקרה אנחנו חוזרים לבייסיק ואני לוחץ על מה שאני רוצה לשתף. עכשיו שימו לב טוב, אם אני רוצה לשתף קובץ שמע, קובץ סרט או דבר כזה, אני גם לוחץ כאן share computer sound. אם אני לחץ כאן הוא גם יזיז את כל האייקונים הצידה והם יראו יותר ברור את הסרטון בלי שיפריע להם שום דבר. בכל אופן share computer sound, אם אני רוצה שישמעו את מה שאני שומע. ברגע שלחצתי את זה, אם כמו שאתם רואים, עכשיו הם רואים את מה שאני רואה. ברגע שאני נלחץ להציג הצגה, אני עדיין עם הזום, עדיין עם התפריט של הזום, ואני פשוט יכול להמשיך ולהראות מה שאני רוצה. יפה. ברגע שאני רוצה לסיים את ההצגה של המסמך, או לשתף מסמך אחר, או אם אני רוצה לשתף אחר, אני אושר, אם אני רוצה להפסיק את ההצגה של המסמך, סטופ שר, וזה הכל. ממש פשוט, אז אני מקווה שעזרתי, שיהיה בהצלחה לכולם.